sont bien donnés, ma? Eh, je t'ai mis de parfois, bien donné. Bien dodot. Bien dodot. Quel? Pas en face, mais je suis bien dodot. Vraiment? Comment vous appelez? Non, non. Ah, Tzadi Amin. Tzadi Amin, ça a tzafoui, quoi. Je me suis dit, מה, אתה רואה? אנחנו בסדר יחסית. איך השם? בן כמה אתה? 24, אה, סיימת צבא, וזה. לא עשית צבא? לא סיימת צבא? למה? אה, אתה קצין? אה, אתה עדיין, רואים, תפי הכל, לא סיימתי. זה, תעמוד נוח. יש לו ביטחון אליי, מרגיש את הפחד ממנו, אני יודע. רואים עליך שאתה אשכנזי.